לא, אתה באמת? בוא נעשה מעשה טוב. מי פה רווקה או רווק? את? רווקה? כן. איך קוראים לך? עדן. עדן. עדן בת כמה? 20. 20. היא לא נולדה שהייתי מאוד אוהב. עדן, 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 20, מה את עושה חיילת? כן. מה בצבא? למה לקלל עדן? לא, בור דיזיין, מה זה? נשמע כמו משהו בקניון. עכשיו, חדש! בבור דיזיין! מה זה? בור? סרטטת ועורכת מעגלים חשמליים. לא עשית סקס הרבה זמן, נכון? אני לא יכולה, אני מסרטטת כרגע. אוקיי, בסדר, עדן, אני לא יכולה למצוא לך, יש פה חנונים גם בהופעה. מי? או בתולים, מי איתה? מי? יש פה מישהו בדבר? הנה, אתם גם חיילים, לא? מה אמרת, קצין? ואתה? גבעת שמואל? גם קצין. גם קצין? כמה אתה? 22 עוד מעט. 22? אתה בקצין? מה אתה עושה בקצינות שלך? מה אתה... תקשוב. אה? תקשוב. תקשוב? תראה להקשיב. הנה, הוא קשור. אתה אוהב עיגולים? מה אתה עושה? לא הבנתי, אה? קצין בצבא, תקשיבי, עדן, אל תשלח דוד, תפקיד מאוד חשוב. מה? אל תעשי עיגולים. בינתיים אתה לה יטריד אותך, בסדר? עיגולים, עדן, עדן, בוא נתחיל רגע, בוא נבוא, שנייה, חכה. מאיפה את? יבנה. יבנה. איפה זה שבק סמך? אתה גבעת שמואל. יש לו אוטו. איזה יתרון ענק, עדן. יש לו אוטו. יואו, יש לו אוטו, נכון. יש לו אוטו, איך קוראים לך? נדב. בוא נו, חמוד, ידיע. מה את אומרת? יאללה. איזה זורמת מדי. סוסום העיגולים, בוא נעבור למשולש. יפה, אהבתי את הזרימה. נדב, אוקיי, עכשיו רגע לו, עדן, נשמע, אני אינטליגנט חמודה, אני רואה מפה, לא רואה כלום, אני רואה מסך שחור לבריאות. יש לך משפט טוב לעדן? נגיד עכשיו, פגשת אותה פה בחוץ. מצאה חן בעיניך. תן לי משפט! שאלת איך היה המופע שלך. מה? איך היה המופע שלך. איך היה המופע שלי? מה, אתה רוכב על ההצלחה שלי? איך היה המופע? אוקיי, אין לך, אבל יש משפט פתיחה, משהו? לא, לא לך בראש? לא. יש למישהו פה משפט פתיחה טוב לנדב? איך אתה נקרא באינסטגרם? מה? באינסטגרם. הנה, אנס, אינסטגרם! מפרופיל לא מזוהה, שלח לתמונה של בולבול, תמיד זה עובד. הנה, השבוע גלי אחרובסקי יחזיר לי בבולבול. לא, משפט טוב לנדב, יש פה מישהו, חברים, אתם אינטל, אתם עורכי דין, מה אמרת שאתה עושה? עובד בסופר. עובד בסופר. הייתי בסופר. לא, עכשיו אני עורך דין בטח. לא, הוא עורך דין, הוא יתבע אותך, אל תדליק אותי. אתה עובד בסופר? כבר עליך, הנה, זה בסופר בטוח, יש לך משפט טוב לאיזה. איך התחלת להגיד חברה שלך? באינסטגרם. להוסיף לך סכין בזור? גם באינסטגרם? גם באינסטגרם? מה זה הולך היום? באמת? בוא נתלך, הייתי צריך להתאמץ. להביא פרח, כאלה. מה? להביא פרח וכאלה. לא, לא להביא פרח, כסס, אבל... זה קשה, תודה. אני אנסה לסיום האחרון, לא אינסטגרם, יש למישהו פנים מול פנים, מישהו זה, יש למישהו משפט טוב לנדב, או סתם משפט. זה לא חיילים. מה? זה לא חיילים. מה לא חיילים? קהלתי למעלה, הם מאבדים כיוון בלעב? לא חיילים. משהו עם עיגולים אולי. אף אחד לא, אין לו באמת אחד? לא יכול להיות, אתם כולם בזוגיות, אך תקשיבו, אני לא יודע, הנה אתה, למי אתה, עם מי אתה, עם העורך דין, עם מי אתה? איתה. נשואים? יפה, איך התחלת איתה? במועדון. במועדון? יופי. אני מקווה שלא נצמדת עליה במועדון, אמרת לה. מרגישה את זה? לא, אמרת לה משהו. איך הייתה ההופעה של בדישי? לא היינו עוד, בסדר, אני אומר. איך, מה אמרת לה? היית שיכור, באמת, לא יודע. אמרתי, וואו, איזה מאמן, דן. זה ליד השירותים? טוב, אני לא רוצה לשמוע את ההמשך. אני אחזור לעיגולים. לא, אבל האמת שבברים ומועדונים זה הכי טוב להתחיל עם בחורות. אתה מרים לך, אתה אומר כזה, לחיים! לבנות עם משפטים מכשילים כזה, היי, לא הסתכלת לי בעיניים. נכון, כי הסתכלתי על הציצי. אני פעם התחלתי עם מישהי על הציצי כזה ענק, היא נשענה על הבר, הציצי הזמין לבד.
תביא לי בירה ולפידמה רק צ'ייסר, היא נוהגת. אז מה אחרי לנו משפט? חברים, אתם סגורים פה. אני אגיד. את תגידי כפר עליה עם החורף? כן. יאללה. רגע, תני לי, זכר בשם שלה, חנה, חנה. איך אני יכול להיות? סבתא שלי קראו לך, חנה. לא, סבתא שלי, סבתא רבא שלי. סבתא פרחים. איך? סבתא פרחים. פרחים. אז מה פרח כמוך עושה מחוץ לאקססה שלי? אבל הוא לא התחיל לעשן, הוא עוד לא, הקצין אמר שהוא ילמד אותו. פתאום, אני אעשן, מה הבעיה? יפה, חנה, אהבתי את הראש. זהו, סיימנו עם הענו? משהו עם חשמל, נו. משהו עם חשמל? איך? או, דעו, זה קל, רגע, משהו עם חשמל. אולי אני שקע ואתי את הקע ו... מה, עם חשמל? מי אמרה עם חשמל? אה? איך? אה? בואי נסגור מעגל חשמלי. מה אמרת? הרגע אמרתי לו את זה. הרגע אמרת לא את זה? אתה רוצה לזיין אותו? אתה לא הבנתי. בוא נסגור מעגל חשמלי. מה? זה לא את. איך היה הופעה?